מה? מה אתה שולח לי? אתה צילמת? מגניב. צילמת אחי? חזק. צלם. שלח לי את זה בסקייפ אבל. אולי תעשה נו, איך קוראים לזה? מונטאז', כן, מונטאז'. אני מחליף מהר לסכין כמו שאמרת לי, אבל לא בקיו. אני רגיל ללחוץ על 3, זה יותר נוח לי. כאילו קיל ואז מהר סכין. אייש. נתקלתי פשוט. גם אותך. אז איך אתה רוצה להעביר את זה? זהו, סתם פדיחות.